Yeah, you feel the high. מה לעזאזל את עושה כאן בסטודיו הזה עם דגמי תחתונים? למה? אני לא מבינה איך בחרו בי, כאילו, א', וכאילו חוץ מהאיטלקיה שבך שהבנתי, ואין לי מתחרות פה, וואו, אבל כאילו, בסדר, אני אוכלת כמו... מה זה משנה, בחרו בי, אני לא אתווכח איתם. נכון, מורן, אטיאס נראית הכי טוב במדים האלה, אבל היא לא מסתפקת באופנה תחתונה, קופצת ללמוד משחק בניו יורק, עושה תפקידים בקולנוע איטלקי, קמפיינים גדולים, ובעיקר חיי מותרות בלי חשבון. ליהנות מהכסף שלי היום, עכשיו, כשאני צעירה ועם חופש ועצמאות ולפנק את עצמי היום, אז לקחתי קרה מה שמצריך נסיעות מרוסיה לבם, אז אני הייתי בכל עולם, לפסטיבל כאן, לישראל, אבל שרק נמשיך לעבוד, ושאני יכולה לפרנס את עצמי ואת האנשים שסובבים לי בצורה הכי טובה והכי נוחה שאפשר. מה זאת אומרת האנשים שסובבים לך? למה את גם כאילו ההורים, האחות, כולם נהנים מזה? למה לא? אז כדי לחיות כמו שהיא רוצה, מורן מצטלמת היום לקמפיין של בונית המס. לאחרונה דגמנה את בגדי הים של המעצב ג'ון ריצ'מונד לצד מרקו מטרצי, הכדורגלן האיטלקי שחטף את הנגיחה עם זינדין זידן בגמר המונדיאל. יצא לכם לדבר על זה, על האירוע עצמו? כן. מה הוא אומר? אוקיי. אני, אתה יודע, אתם ישראלית, את חייבת לשאול, כאילו. בצורה מאוד עדינה. ישבנו בארוחת ערב עם אשתו, ואמרתי, כן, זידן, כאילו, הקריירה שלו... זהו, זה כל כך עצוב שמשחק אחרון כך יזכרו אותו. והוא אומר, הוא מסכן? הוא פשוט התחיל מונולוג. זה בטח מעניין את כל הגברים והבחורות בכלל לא מבינות על מה אני מדברת. ואם תמיד רציתם לצוטט לשיחה בין שתי נשים שנראות ככה, הנה, קיבלתם. טוב, מורן לסיום והכי חשוב. מאמי, מה עם אהבה? מה איתך, מאמי? יש לי, כפרה. באמת, מזל טוב, איזה יופי, כמה? שנה וחצי. מעניין. יפה. אז שיהיה לך בהמון מזל טוב. וניפגש בתוכנית הבאה. ביי, גיא. הנה בקרוב למורן אטיאס תפקיד בסרט בריטי חדש על חייו של המשורר דילן תומאס. מריאן פייטפול, כמעט בת 60.